פיצ'ר מאוד נחמד, זה פיצ'ר שיודע להוציא מהתמונות. אתם רואים את התמונה הזאת? תסתכלו עליה איך היא הייתה מקודם. יש כאן דבר שנקרא Image Adjustment Equalizer. אין לו תפריטים, והוא פשוט יודע להוציא את השילובי צבעים בצורה יפה. אני מאוד אוהב להשתמש בו, ובואו ניקח כאן, אני עומד על ה... הלכתי ל-Windows ול-Action, ואני רוצה להכניס כאן ל-Equalizer מקרו משלו, כפתור משלו. ואז אני אומר לו כאן תקליט ב-Create New Action, ואני אקרא לו AQ, Equalizer. הנה הוא כאן, ואני אלך להגיד לו Image Adjustment Equalizer. אוקיי, ואני יוצר אותו. למה עשיתי זאת? כי כאן הכנתי לכם סדרה של תמונות. רואים כל מיני תמונות, ואני רוצה להראות לכם בלחיצת כפתור אחת, מה הכפתור הזה, מה האקוולייזר הזה, עושה לכל אחת מהתמונות האלה, ואיך הוא, בכל אחד ממצבים, ההתנהגות שלו באמת מוציאה מהתמונות ככה את הצבעים עצמם. תראו כאן, כל מיני תמונות שצולמו ברחבי העולם. הנה כאן במקרה הזה, עוד פעם בוא נראה קונטרול זה, תראו את ההבדלים הגדולים, עד כמה התמונה באמת יודעת להוציא את הקונטרסט החזק מהתמונות עצמם. אז כמו שאנחנו מכירים את ה-Auto Levels, גם ה-Equalizer טוב שיהיה לנו ככה בארסנל של לקחת תמונה ולנסות לשפר אותה ולהוציא ממנה את הצבעים ואת ההבדלי גוונים בצורה בולטת ויפה.